שבע. אדם בא לאותו לאן המלאי עם כאב ברגל והיה לו מאוד קשה לשבת על הרצפה. אחרי שהוא ראה את זה הוא התחיל לדבר. Though the body is needed for sadhana, למרות שהגוף חשוב או נדרש ל סדנה, לתרגול, לדרך חיים, one should not identify with it. התודעה אמורה לא להזדהות עם זה, עם הגוף. We should make good use of it. יש לנו להשתמש בגוף בצורה נאותה and look after it well, ולדאוג לו, but we should not pay too much attention to it. רק לא לשים יותר מדי לב לגוף. מה זה אומר? אם שמים יותר מדי לב לגוף, מתחילים או משמרים את ההזדהות איתו. לכן גם עם רגש, אם יש רגש, ברגע שיש זיהוי, ישר לעלות לקומה השנייה. רגש זה קומה תחתונה. המחשבות זה הקומה העליונה. לעזוב את הקומה התחתונה ולעלות לקומה השנייה ולהתחיל לעבוד עם המחשבות סביב הרגש, עם האמונות שיצרו את הרגש. לא להישאר בקומה התחתונה, כי זה לוקח אתכם מהקומה התחתונה למטה, למרתף. שם חשוך לגמרי במרתף. המרתף זה להזדהות עם המחשבות, להרגיש כבדות, להאמין שזה אמיתי, אני גוף פיזי, אני מרגיש ככה, וזה נכנס ליותר תגובתיות ודיכאון ולא יודע מה, ורחמים עצמיים, חושך. כן, סתם אני משתמש באנלוגיה. כי יש אמונה שאם יש רגש, אני צריך להיות עם הרגש. בסדר. כמה זמן? ומה זה אומר להיות עם הרגש? להיות נוחה? זה אומר, ברגע שאני מזהה את התחושה, אני מודע לתחושה, זה להיות עם הרגש. באותו רגע שאני מודע לה, וזהו. לא להתעסק עם זה. כי אם לא, באופן כתוצאה מהרגל, התודעה ישר בתגובה לזה. ישר בתגובה לזה, וכתוצאה מהתגובה לזה, או שהיא אוהבת את זה, או שהיא לא אוהבת את זה, ונשאר עם הלא אוהבת את זה. ברגע שהיא לא אוהבת את זה, היא רוצה להיפטר מזה, היא בעצם מעצימה את התחושה. זה אומר, זה נראה הרבה יותר אמיתי, ושהיא קיימת בתור ישות ממשית, כנפרדת, גוף פיזי. הוא ממשיך, there are so many thoughts in the mind, thought after thought after thought, מחשבה אחרי מחשבה אחרי מחשבה. יש כל כך הרבה מחשבות בתודעה, מחשבה אחרי מחשבה אחרי מחשבה. רק, but there is one thought that is continuous, though it mostly subconscious. למרות, יש מחשבה אחת שהיא המשכית, שהיא לא בדיוק המשכית, אין המשכיות אמיתית למחשבות, והיא לרוב בלא מודע, והמחשבה הזאת זה I am the body, אני גוף, אני גוף פיזי. This is the string on which all other thoughts thread. זה החוט שסביבו כל המחשבות
נשזרות, כן? אני הגוף, הגוף הוא שלי, וזה מי שאני, ולגוף הזה הוא גבוה, הוא נמוך, הוא רזה, הוא שמן, הוא עייף, הוא רעב. ועכשיו, בגלל שאני ישות נפרדת כגוף, גם יש לגוף הזה איכויות, וגם לעני הזה יש תכונות. כי התכונות או האישיות נרקמת על ידי אוסף של העדפות. אני אוהב את זה, אני אוהב קול מסוים, אני לא אוהב קול אחר, אני אוהב מגע מסוים, לא אוהב מגע אחר, אני אוהב מראה מסוים, לא אוהב מראה אחר, אני אוהב טעם מסוים, לא אוהב טעם אחר, אני אוהב ריח מסוים, לא אוהב ריח אחר. ובעצם מה שהמחשבה הזאת אומרת, זה מי שאני. היא מדמיינת את כל הדברים האלה, ואחרי זה היא אומרת, זה אני. Once we identify ourselves with the body by thinking this thought, ברגע שאנחנו מזדהים כעצמנו עם הגוף, על ידי זה שאנחנו חושבים את כל המחשבות, אני הגוף וכל שאר המחשבות סביב הגוף, מה יהיה follows? האשליה עוקבת, כוח המדמה עוקב. למה? כי פתאום יש רצונות סביב הגוף, יש פחדים סביב הגוף, כן? כל עולם האשליה מתחיל. עבר, עתיד, עבר, עתיד. It also follows that if we cease to identify ourselves with the body, זה גם ממשיך שאם אנחנו מפסיקים להזדהות כעצמנו עם הגוף, Maya will not affect us anymore. כוח האשליה לא בעצם ישפיע עלינו יותר. Maya, הכוח המדמה, is fundamentally non-existent. במהות שלה, או בבסיס, היא לא קיימת. ורמנה said that Maya literally means that which is not. בעצם, זה שהוא לא. זה בעצם, זה מאיה. הכוח האשליה זה זה שהוא לא. זה לא אמיתי, וזה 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 מאיה. It is unreal, Maya, because everything that Maya produces is an outgrowth of a wrong idea. Maya לא אמיתית, כי כל מה שהיא מייצרת זה צמיחה כתוצאה ממחשבה או רעיון שגוי. והרעיון השגוי הראשון הוא, אני גוף פיזי. It is a consequence of taking something to be true that is not really true. זה לקחת כתוצאה לקחת משהו, לתפוס משהו כאמיתי כשהוא לא אמיתי. הרי אין מחשבה אמיתית. אתם צריכים לראות שיש מחשבה אמיתית. מצאתם אחת כזאת? יושבים, וכל מחשבה שלא מופיעה היא לא אמיתית. אין אחת שהיא מופיעה והיא פתאום, וואו, זאת היא באמת אמיתית. לא, אין אחת כזאת. הכל זה דמיון שר, חלום. מחשבה אחרי מחשבה אחרי מחשבה. סיפור אחרי סיפור אחרי סיפור. זיכרון אחרי זיכרון אחרי זיכרון. דמיון על עתיד שלא קיים, אחרי דמיון אחרי דמיון. מחשבה על עצמי ועל מישהו אחר. את שניהם אני מדמיין. גם את עצמי וגם את האחר. כי כשאני שואל ללא הדמיון הזה מי אני, אם מחשבה לא מופיעה, הדמיון הזה נעלם. ורק כשהמחשבה מתחילה לדמיין מחדש, פתאום אני מתקיים כמשהו דמיוני.
שאלה. המחשבה של כל המחשבה, אין מחשבה אמיתית, זה לא גם מחשבה. נכון. זה גם לא אמיתית. כן. אז זה יכול להיות שהכל אמיתי. בעולם המחשבות, האשליה מתירה את עצמה. רק בחוויה של שקט ודממה מוחלטת זה לא מחשבה, נכון? זה חוויה. רק כל עוד האשליה מופיעה, האשליה רק יכולה להתיר את עצמה, וכשחווים שקט, כשהאשליה מופיעה היא מתחילה להישרף, היא מאבדת מכוחה. זה אומר, היא מתמוססת, באור היום, לירח אין יותר נוכחות, נכון? רק שהחושך, שהשמש שוקעת ונהיה חושך, שזה רק יעדר אור, כי השמש לא באמת שקע, מה שקרה, אור הירח פתאום מגלה את עצמו, ולירח יש כל כך הרבה נוכחות, ולא רק שיש לו נוכחות, הוא מאיר את כל החפצים עכשיו. כשיש חושך, אז המחשבות נראות אמיתיות, ונראה כאילו יש להם את האור של עצמן. רק שהעצמי זוהר מעצמו לעצמו, בעצם למחשבות אין את האור של עצמן, כי אתה מאיר אותן, וגם הן מאבדות את הנוכחות ואת זה שהן נראות כל כך אמיתיות. אין להן נוכחות יותר. ברגע שיושבים וחווים שקט מוחלט, מה שקורה, גם אם מחשבה מופיעה, אין לה שום נוכחות, היא שקופה, היא כלום, היא ממש ריקה. ואם מפסיקים להביט בה אפילו, אז היא מתמוססת, היא נעלמת, אין לה שום דבר אין לה נוכחות. כי הנוכחות היחידה שקיימת זה השקט של עצמך. מחשבה לא אמיתית. חוויה ישירה היא אינטימית. זה אומר, זה ללא מחשבה. כל מחשבה, כל חוויה אחרת שנתפסת במחשבה, זה חוויה בתודעה. ויש שם אני. מה זה אומר? אני חווה שנעים לי בגוף. יש אני שמזדהה עם הגוף וחושב עכשיו שנעים לו. אז זה לא השקט הזה. לא. כי זה מתורגם דרך פילטר במחשבה. כשאין מחשבה, אין פילטר, יש את החוויה הישירה. גם היום נגענו וגם מהראג' דיבר ש... מחשבה ורגש בכלל הם חיצוניים, זה לא אינטימי בכלל. זה נראה המחשבה כאילו היא כל כך אינטימית, זה בגלל שהתשומת לב היא כבר בחוץ, המחשבה. מה שאינטימי זה החוויה של עצמכם, כשקט ודממה. זה אומר... התנועה של התודעה היא כבר בחוץ. הפנים לא מופנות מספיק פנימה. הפנים לא יופנו פנימה אם אני רודף אחרי הרצונות החוצה. כי אז אין לי זמן. מה עכשיו? אני יפנה את המבט פנימה? לא, אני רוצה להשיג משהו בחפצים של העולם. אז אני אשב 10 דקות, רבע שעה,
והתודה גם ככה תהיה חסרת מנוחה, ואני צריך ללכת, יש לי עוד להשיג משהו בחלום, אני מדמיין שאני הולך להשיג משהו, ואני אשיג איזה עוד אובייקטים, ואני אשיג עוד דברים, ואז אני אהיה יותר מאושר. או שהתודה אומרת, ואז אני אוכל לעשות עבודה. רק ואז הזה לא מגיע לעולם, כי אז יש משהו אחר שקורה בעולם, שאני גם רוצה. התודה לעולם לא עוצרת, אלא אם היא תנוח בשקט ובדממה. היא לא תעצור לעולם. והרצון להגיע לשקט ושלווה גם כן? את לא יכולה להגיע לשקט ולשלווה. את כבר. אז הרצון הוא להמשיך להתיר את האשליה. לא להשיג שקט ושלווה. Maya, כוח האשליה, may appear to be real, to have a real existence, but this is a false appearance. Maya, הכוח המדמה, ייראה כאילו, או היא תיראה כאילו היא אמיתית, ושיש לה קיום, ושיש לה קיום. But this is a false appearance. רק זה, false appearance. מופע מזויף. אוקיי, אז מופע מזויף. The truth is, it is not real. האמת היא שמאיה is not real. It has no existence at all. היא לא קיימת בכלל. כל מה שקיים זה אותו עצמי שקט שלא משתנה, שזה אתם. ובעצם המחשבה, בגלל שהיא מופיעה בתוך אותו עצמי, בתוך הקיום הזה, השקט הזה, היא נראית כאילו היא הקיום הזה. ואז היא נראית ממשית, כי היא בעצם מקבלת את האור של העצמי. אז הוא שואל, הוא בעצם אומר, how to get rid of this I am the body feeling? איך אני אפטר מהתחושה אני הגוף, and of the maya that is produced by it, וכוח האשליה שנוצר כתוצאה. אנחנו יכולים גם להבין שבעצם כל ההתרה היא היא ההזדהות עם הגוף. כי ברגע שלא תהיה הזדהות עם הגוף, כל האשליה של המחשבות שעוקבות אחרי זה סביב הגוף, ייעלמו. ואם כל אחד יתחיל להתבונן פנימה, רוב המחשבות שיש לו ביום, זה סביב הגוף. כסף, אוכל, קריירה, הצלחה, רצונות, הכל זה סביב הגוף. שום מחשבה אפילו לא מעניינת. אפילו היא יוצרת, המחשבה יוצרת משהו, אז היא יוצרת משהו סביב אובייקטים של העולם, כן? או יוצרת משהו בשביל אובייקטים של העולם, בשביל שהיא תוכל למכור. כן? מסתכלים, התודעה מתעסקת על, בלמכור. מה היא מוכרת? אשליות. כי אם היא מוכרת אשליה, זה אומר שמען שהיא אמיתית. אם היא מוכרת משהו ומישהו קונה את זה, זה אומר זה אמיתי. עכשיו, אני, דוגמה זה חומרי, אני אקח את זה למחשבתי. אתה מביע דעה ומישהו מסכים עם הדעה שלך, שניכם מאמינים שהדעה הזאת היא אמיתית. כן, נכון, אתה צודק. אז
אני עכשיו מאמין שהדעה הזאת היא אמיתית, וזה מחזק את האמונה שהדעה שלך היא אמיתית. ככה היא קונה, היא מוכרת את הרעיונות שלה. וכשמישהו קונה אותה, את זה, זה נראה אמיתי. והיא עושה את זה בינה לבין עצמה. נניח, יש לי קונפליקט עם מישהו אחר. אם הוא נמצא, אני אדבר איתו. הלך, עכשיו אני ממשיך לדבר עם עצמי עליו. מה פתאום, הוא לא בסדר. איך הוא התנהג? הוא ממש, איזה בן אדם, הוא ממש לא מתחשב. לא משנה איזה כיוון תודעתי לך. לא חותכים את זה? זה נראה אמיתי. חייבים לחתוך את זה. ללא המחשבות האלה, מי אני? או לחתוך את זה, זה לא אמיתי, זה לא אמיתי. לחתוך את זה, לא לתת לזה, אחרת החלום הזה מתפתח. וכל מי שקצת מתבונן לתוך עצמו ורואה את עולם המחשבות בתוכו, מזהה שזה המנגנון. זה לא מחדשים לנו פה כלום. הספרים, הכתבים. אז אנחנו כל חיים ביחסים חברתיים, בזוגיות, משפחות. אנחנו בחלום. הרגל. אנחנו צריכים עוד מישהו בשביל לחזק את התחושה שאני קיים. בגלל זה, אם יצא לכם מתישהו להיות בשקט עם עצמכם, גם בין אנשים בחיים, אתם תראו שהרבה דברים שיעלו בתוככם הם אחרת כשתתחילו לדבר. כי נניח כרגע אני מדבר, הגוף מדבר, ואנחנו מסיימים, ובהפסקה מישהו בא, ואז הוא מתחיל. אז איך היה לך טיול? ועכשיו אני אתחיל. אני, היה מדהים, חוויתי את זה ואת זה, אז יש פתאום אני, שחווה את כל החוויות האלה, ואז הוא אומר לי, אני הייתי מאוד רוצה שניפגש, אז אוקיי, בוא נחשוב מתי נוח לנו לתכנן. אני עכשיו הולך ומדמיין כאילו יש עתיד. ובכלל לא בראתי שני עולמות. אחד עבר שלא קיים ואחד עתיד שלא מתקיים בכלל. אחד עבר שכבר נגמר ועתיד שעוד לא התחיל. הוא דמיוני, אין דבר כזה. בראתי את שני העולמות רק בגלל שדיברתי. נכון, עכשיו כשאדם שקט והוא מתחיל לפרום את האשליה, אז זה לא, הוא לא נותן לה להתפתח. אחרת, אם הוא נותן לה להתפתח, הוא רק שקט פיזית והוא עדיין בתוך חלום. ברגע שלא נותנים לה להתפתח, היא לא מתפתח, זה לא מתפתח. וכשחווים את השקט, ממקדים את תשומת הלב על, בשקט, השקט לבדו קיים. זה השלב הבא, זה כמו מדרגה אחת למדרגה הבאה, זה מתלווה, זה תופעת לוואי שקורית. החקירה משאירה שקט ודממה. כשחווים שקט ודממה, להיות מעוגנים בשקט ודממה. בעניין דיבור, היו פעמים שחוויתי שרציתי להעביר איזשהו ידע, שיתוף או חוויה, והמילים שיצאו מהפה הם היו שונות לחלוטין ממה שבכלל התרחש בתודעה.
ואז התחושה הייתה שזה נורא קטן, שזה בכלל לא מכיל את כל מה שהיה שם. אם זה חוויה, זה לא מכיל. זה לא יכול לתאר חוויה. כי גם חוויה של, של כרגע הגוף יושב, את לא יכולה לתאר את החוויה. כן, מילים קטנות. מוגבל. מוגבל. כי הן מוגדרות, גדר, כן? זה הגדרה, כל מילה היא הגדרה. הגדרה היא מגודרת, זה אומר מתוחמת, מוגבלת. והמילים הם לרוב רק הצבעה. הם לא הדבר עצמו, הם רק הצבעה. אז כל עניין של שיתוף הוא בכלל מיותר. תלוי מה. שיתוף מה אני מרגיש? אני משתף את זה עם עצמי לרוב, למרות שיש מישהו סביבי. לא? אוקיי. אז איפה תקשורת בעצם? תקשורת היא לא באמת נחוצה. המילולית? אכלנו קודם, אם נלך לדמיון, אכלנו ארוחת צהריים, אכלתם ארוחת צהריים. תקשרתם? היה תקשורת? מבט, סתפוף. היה תקשורת. גם ככל ששקטים יותר, חשים גם יותר אנרגיה. חשים ערניים לכל דבר. לא צריכים להסתכל אפילו אחד על השני. מסתנכרנים גם. אז קורה תקשורת, לא? בטח שקורה תקשורת. הרבה יותר הרמוניה מאשר כשמתחילים לדבר. מה אני רוצה, מה אני לא רוצה. את העדפות שלי, ככה זה צריך להיות, איך זה צריך להיות. קום להתמסר. במציאות, לזרום, הכל ביותר פשטות. ואז איפה שיש ויכוחים, קונפליקטים, זה הסיפור שלך, אתה רואה, אתה בסרט. זה אמור להיות ככה, אני רוצה את זה ככה, מעדיף שזה יהיה ככה, זה לא אמור להיות ככה. אתה חולם. המציאות היא כמו שהיא, מה... תפסיק להריב עם עצמך. אז זה כמו ילד קטן. אז תתחילו לדבר עם התודעה כילד קטן. בסדר, היא שומעת אותך, מייללת קצת, בוכה קצת. הרי כי זה העיסוק העיקרי של הילד, לא? כן? אז עכשיו היא מייללת מנטלית. לא, זה לא אמור ככה, אני רוצה את זה ככה, למה זה קורה ככה? זה הכל ויכוחים עם המציאות. אוקיי, אז ללא המחשבה הזאת מי אני, וללא המחשבה הזאת מי אני, וללא הרעיון הזה מי אני, וללא השיפוטיות הזאת מי אני, וללא התגובתיות מי אני, וללא הוויכוח עם המציאות מי אני. יש בשאלה מי אני גם איך אני אתנהג, איך אני לא. אתנהל? לא. לא. לא, אנחנו... כי לפעמים אני כן הולכת שם, ואיך הייתי מתנהגת אם המחשבה הזאת לא הייתה קיימת, איך הייתי... שזה שוב הסיפור. את מתכננת. כן. את בונה סיפור, וזה אף פעם לא יפגוש את המציאות, כי אין עתיד. אתם לא צריכים להתעסק איך תתנהלו. למרות שיש באחת השאלות בחקירה, שואלים, ללא המחשבה הזאת, איך חייך יהיו אחר. זה רק להביא דמיון, רק זה עוד פעם לתוך חלום, שהוא אף פעם לא פוגש את המציאות. אז אין מה להיכנס לתכנן. כי גם את מתכננת כאילו את ישות נפרדת. אז זה נהפך להיות פה, אנחנו משפרים את החלום. כן? Self-help, coaching. בוא תראה, תראה לי, תלמד, בוא אני אעבוד עם התודעה שיהיה לי חלום יותר טוב. רק זה חלום, זה לא אמיתי. מה אני רוצה? משהו לא אמיתי? יותר טוב, לא אמיתי? זה כמו להגיד, יש זהב שהוא אמיתי, כן? כאנלוגיה. ועכשיו אני אומר, יש לי זהב מפלסטיק, ואני רוצה עכשיו זהב מפלסטיק משופר. זה לא יהיה אף פעם זהב אמיתי.
עכשיו רק משופר, שיהיה יותר... נראה יפה. שכן. רק זה פלסטיק. זה לעולם לא יהפך להיות זהב, זה אשליה. אם התודעה תפנים את זה מספיק, והיא תבין ותראה ותהיה חוויה של מה שאמיתי, אז היא תפסיק להיות כל כך מוטעת, מטעה את עצמה עם עצמה באשליה. והאשליה תפסיק להיות כל כך מפתה, כי היא לא. היא גם לא, היא לא מביאה את הסחורה, זה הכי... היא מביאה אחריה גם בעיות וגם סבל. מתנהל אדם שהוא ער בסביבה שהיא לא ערה. אדם, מה זה אדם ער? שהוא רואה את האשליה, שהכל איבד משמעות, אדם, בעצם החקירה. אדם ער הוא לא אדם. הוא עדיין בגוף פיזי? לא. הוא לא בגוף פיזי? הוא שקט ודממה. השקט ודממה נמצא בכל, נכון? רק הוא לא אדם. אז למישהו מבחוץ זה נראה שהוא גוף. והוא זה שחושב. רק בחוויה זה שקט. אז איך הוא מתנהל? אין לו שום מושג. הוא חווה שקט, והכל קורה. מעצמו. גם ככה הכל קורה מעצמו. רק אני מדמיין שאני עושה את הכל. ואני שולט בכל. כי כשאת חובה שקט, אפילו הבזק של שקט, את אדם או שקט? שקט. עכשיו, ופעולות ממשיכות ברגע שהחוויה מתמשכת, איפה את מתנהלת בדיוק? את שקט. ואיפה אחר שהוא בחושך? את שקט, אז השקט לבדו קיים, למרות שהעיניים יראו הרבה חפצים, לכאורה. ואפילו אם דיבור יקרה, רק חווים שקט ודיבור קורה. לכן אי אפשר לראות את זה בחוץ. אי אפשר לראות את זה. יכול להיות שמתקרבים לאדם כזה, חווים כמה דברים. יותר שקט, חווים שהתודעה לשני הכיוונים. או נהיית שקטה, או שהכל מוחצן לכיוון ההפוך. זה אומר, רואים כל כך הרבה מחשבות וכל כך הרבה תגובתיות. זה משקף את ה... את ה... משקף את ההפוך, כן? השקט כל כך חזק, שהתודעה משתגעת. זה גם מה שקרה עם הבחורה במקסיקו, השתגע מהשקט. הוא היה כל כך חזק, השתגע מזה. היא אמרה לי, אני רק מחכה, היא שיחה את זה לדבר. כדיבור, שכולם יתחילו לדבר. היא השתגע, ושלא... היה שקט מוחלט ובלי תזוזה, היא, התודעה אצלה השתגע. הכל, הכל היה אקסטרים. התודעה כבר משוגעת מלכתחילה. עכשיו, יש להתיר את השיגעון הזה. Thank you.